עכשיו, בדיוק סיימתי את החבות האחרונה. מודה שקצת התאכזבתי. אוקיי. אוקיי, אוקיי. זהו? אוקיי, זהו. אז בדיוק חזרתי מהתחרות האחרונה. באמת שככה זה נראה. די. כן, מה עשיתי? וואו. נראה לי שזהו. שלא. וואו! מה קורה? לא הייתי לעשות את הוידאו הזה בחיים. Okay, so this is gonna be a sneeze video. I think I'm done. Okay, now I think.